היי בנות, למה? ככה. אור, אוקיי. היי בנות, בדיוק אור נכנסה אליי והיא בונה ציפורניים ממזכרת בתיה והיא סיפרה לי משהו מאוד מעניין שאני רוצה שתקשיבו לזה. הנה, ממזכרת בתיה אמרתי, כן. הנה, זו אור. היי אור. תגידי שלום לצופות בערוץ. שלום. שאת אחת מהן. מה סיפרת לי כרגע על אחותך? שהכל חומר מתנתק ממנה. גם מהציפורן. פשוט, ציפורן יוצאת לה בשלמות. זו אימא של אור, ואם היא רוצה או לא רוצה, אני מצלמת אותה. תודה. מה זאת אומרת מתנתק? את עושה לה ג'ל, את עושה לה טבילה, את עושה לה אקריל, משולבת. הכל. זה כאילו מתרומם? לא מתרומם, פשוט יוצא לה שלם. בשלמות? כן. אתן רואות בנות? גם דיברת על זה פעם אחת. כן, אבל זה, את יודעת, זה אחד ל... עכשיו, אם באה אחת כזאת לבונת ציפורניים בתחילת הדרך, מה היא מתחילה להרגיש חסרת ביטחון, ומה אני עושה בתחום, ואז הן פורשות מהתחום, אתן רואות? חס וחלילה, אני בגלל לא פורשת בחיים. אז אתן רואות בנות? בגלל זה שאלתי אותה אם היא מסכימה להצטלם לערוץ ביוטיוב, רק על מנת שתשמעו אותה, לא אותי, לא את הסיפורים שלי ואת החפירות שלי, אותה שלה זה קרה עם אחותה, אז לא לפרוש. זה גם עוד צ'אנס לחפור להם יותר. את זה את יכולה גם. אני לא חופרת, אני מספרת להם. סוף כך מצאת בשנייה מישהי שתיתן לה עוד הזדמנות לחפור. אבל את יודעת שזה הזדמנות לנסות עוד דברים עליה, שיגיעו ליעד לראות מה כן תופס. נכון. נכון? כן. יפה. אז טוב, תודה רבה אור. אור אבות כל הלילה חיכיתי לך שתבואי אלך איתך כל הדרך וביחד נכבוש את העולם ותעלה תעלה תעלה ארגעו אולי אין סקפייה בידי דניאל נגידי דנאוויטה. תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות לערוץ. אני חייבת התייחסות קטנה לסרטון האחרון שהעליתי לערוץ לגבי אלרגיה מאקריל. קיבלתי כל כך הרבה הודעות שאני בעצמי הייתי מופתעת, כי ידעתי שתהיה התייחסות לסרטון, אבל לא כמות כזאת. מסתבר שהתופעה הזאת היא ענקית, והרבה מאוד סובלות מהאלרגיה, והרבה לקוחות גם סובלות מאלרגיה, וזה מה שרציתי. לצערי אין תרופת קסם, אבל לפחות היום תהיה יותר מודעות למי שתצפה בסרטון ואיך צריך לעבוד, איך צריך להישמר ולעבוד באמת בזהירות בבניית ציפורניים. טוב, אז אנחנו נעבור כרגע לסרטון, והסרטון שאני רוצה לדבר איתכם עליו הוא בעצם פרנץ' לבן. עכשיו, גם אני, כשהתחלתי בתחום, שנאתי את הפרנץ' הלבן. פשוט בדיוק כמוכם ובדיוק כמו שאתן מספרות לי, כל לקוחה שהייתה באה אליי בהתחלה ורצתה פרנץ', הייתי יושבת והייתי אומרת, יו, בבקשה רק שלא תבקש פרנץ' לבן, כי זה היה נורא מלחיץ אותי, מאוד מאוד מלחיץ אותי. יש לי טיפ קטן למי שעדיין לא מסתדרת עם הפרנץ' וקצת קשה לה, או שמחפשת יותר דיוק, יש לי טיפ קטן בעזרת מכחול והפרנץ' הלבן כמובן בלק ג'ל. הרבה יותר קל לנו היום כי לק ג'ל לא מתייבש ואנחנו יכולות להמשיך לשחק איתו, ולא כמו פעם שהיינו עובדות עם לק והוא היה מתייבש באמצע והיינו צריכות לעבוד יותר מהר. אז יאללה, בואו נעבור לסרטון. היי בנות, הרבה ממכן שאלתם אותי איך עושים פרנץ' לבן עם החיוך המושלם לציפורן. אז יש דרך לעשות את זה כמובן עם המכחול של הלק, אבל מי שמסתבכת, אני רוצה להראות לה דרך שהיא קלה, כאילו יש לה שתי ידיים שמאליות ושהיא לא יודעת איך להרים את זה ככה לחיוך מושלם. קודם כל, מה שחשוב זה כמה אנחנו לוקחות צבע. אני עובדת עם לק ג'ל, אז אני מורידה ומורידה ועוד נגיעה. אין צורך לשים הרבה. אני מתחילה מהזווית, יורדת בצורה עגולה עד איפה שאני מגיעה ומשווה מהצד השני. כרגע אני לא עושה את האוזניים,
שהפרנץ' עולה, על מנת להראות לכם איך אני עושה את זה בצורה מדויקת, בהנחה שיש לי שתי ידיים שמאליות. אז אני אמרח ללקוחה את הפרנץ' על היד הזאת, ואז אני מתחילה לעבוד עם מכחול, עם מכחול דק, ומרימה מעט מהצדדים. אז כמה שניות ואני חוזרת אליכם, על מנת שהסרטון לא יהיה ארוך. מה שאני עושה, אני שמה קצת מהלק הלבן, משתמשת במכחול מאוד מאוד דקיק, ואני מתחילה להעלות את האוזניים בצדדים. לא צריך הרבה חומר, אבל רק לתת לו את הצבע לפרנץ' עם חיוך עמוק ומושלם. אני מסתכלת, אני עושה פה כמו עיפרון, אני שמה נקודה ורואה שזה אותו גובה, ואז היא יורדת למטה, ואז אני מקבלת את החיוך המושלם. גם אם פה במרכז לא יצא לכם יפה, תמיד אפשר לתקן עם המכחול. ובפעם השנייה שאני מורחת, אז יצא ממש ממש יפה. אותו דבר פה, למי שלא יודעת למרוח, אני קוראת לזה שתי ידיים שמאליות. העבודה עם המכחול תקל עליכם ותעזור לכם להיות מדויקות יותר, במיוחד שיש לקוחות שמאוד מאוד אוהבות את הפרנץ' הלבן וחשוב להם הדיוק. אז כשמישהי כזו תצא ממכם, הידיים שלה יהיו כרטיס הביקור שבאמת יפרסם אתכם. פעם היינו עושות את זה עם לק, וזה היה כזה מעצבן, כי ללק מתייבש תוך כמה שניות, ואז זה היה מאוד דביק, ואי אפשר היה לעבוד, היינו צריכות להתאמן הרבה. היום מכיוון שיש לנו לק ג'ל, אפשר לעשות את העבודה מאוד מדויקת. פשוט רק לעלות מעט עם חומר, לתקן פה אם יש צורך, ולא לשכוח שיש לנו עוד שכבה. ובצד השני, וגם פה אתן רואות, אני ממש לוקחת מעט חומר, אני מסתכלת שזה אותו גובה כדי להשוות, ומיישרת אם יש צורך גם פה. בשכבה השנייה אני אקבל אטימות, למרות שאני במקרה הזה לא צריכה כל כך אטימות, כי אני הולכת לשים לה את הפיגמנט של הקלות, כי היא קלה והיא מתחתנת עוד 4 ימים. אז אני לא צריכה לחפש את האטימות לגמרי, כי זה לא פרנץ' לבן רגיל. אתן רואות איזה יופי? אז כל מי שלא יודעת לעבוד עם מכחול, מאוד יעזור לה להיות יותר מדויקת. עכשיו, בזמן שהיד הזו נכנסת למכונה, אז אני עובדת על היד השנייה, וככה אני גם לא מתעכבת. תורידי, זהו, זה הולך למכונה. ואותו דבר אני עובדת ביד השנייה, מורידה, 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 מורידה. אני לא צריכה הרבה חומר. אני אחזור אליכם עם הפיגמנט. אחרי שסיימנו עם הפרנץ', אני לוקחת את האבקת קלות, אפילו העליתי על זה סרטון, ואני מפזרת לה, אבל לא על הכל, טיפה משאירה לה את הלבן, שיהיה קצת אולטרה וקצת לבן. ככה. טיפה, ממש טיפה, בפיזור מאוד עדין, שזה יותר קלתי. אז יש לה גם את האולטרה הזה,
וגם את הלבן של הקלה, שלדעתי זה יהיה בול סמלה. מה שהוורוד יותר יפה. מהמם. כאילו הכל לבן זה... תראה? תסתכלי. נכון, רגע, תרפי, תרפי. אתן רואות? באור אפשר לראות את זה. באגודל תוכלו לראות יותר. ביד שנייה. ממש טיפה. ברגע שאנחנו שמות פיגמנט, אז לא צריך כזה להקפיד שזה יהיה אטום, הפרנץ' למטה, לא משנה באיזה צבע, במקרה הזה זה לבן, כי הפיגמנט ממילא נצמד על הג'ל ומכסה, אם יש חלקים שהם לא אטומים. אז זה ככה טיפ שלי, שאתם לא צריכות לעבות ולמלא. זהו, וזה הולך שוב למכונה. ולאחר, לא, לא, עדיין למכונה. ומה שנשאר זה בעצם רק טופקוט. עכשיו מה שאני עושה, אני שמה לטופקוט, אבל תראו איך אני שמה טופקוט. אני שמה טופקוט עד המקום של הפרנש בצורה כזאת, ואז אני לוקחת את זה לפה. למה? כי אם אני יוריד את המכחול ואני אעלה אותו, אז הרבה מהנצנצים מהפיגמנט ידבקו לכאן, וזה הדבר האחרון שאני רוצה. אז לכן אני מתחילה עם מצע הציפורן למעלה, ואז עושה את זה. ואני מנגבת את המכחול, ואני הולכת לציפורן השנייה, כדי לא להכניס לתוך הבקבוק מהפיגמנטים, מהנצנצים. אז טיפ עלי יש לי על כל מצע הציפורן, שזה באמת מה שאני רוצה. כי זה קלה וזה יפה שיש מעט, לא הרבה. אז בצורה הזאת אני מורחת, כמובן שאני תמיד עוטפת, קצה חופשי. מתחילה מכאן, דוחפת, הולכת לצדדים, ואז לוקחת את זה למטה, כשאני פותחת את המכחול, כמו מניפה ואותמת את כל הקצה החופשי. ואז אני מפזרת באמת את הפיגמנט מאוד יפה על כל הציפורן, אבל לא בהגזמה. נכנס עם המכונה. זהו בנות, מקווה מאוד שנהניתן ונתראה בסרטונים הבאים.